לפני שנראה טבלה, שחיתות בישראל, דרך אגב, היות בחדשות יותר מיום ליום יותר מתגלים מה שהם קוראים שחיתות לישראל, לא דווקא נתניהו. בכל זאת, כדאי לראות את האתר שחיתות בישראל, יש לכם פה את האתר בדיוק, לראות לעלינו כמה מקרים. בכל זאת, מה שאנחנו עושים פה, ללמוד מזה. לפני זה נראה באמת גימטיות והרכבים מעניינות. אם כן, יש לנו ישראל ישר כאל, זה עזור למעשה, אבל אם קוראים לזה משמאל, לא ישר. ישראל, גימטיה 521, ואור וחושך, גם גימטיה 541, שבדו, כן, וזה מה שהם אומרים, מפתח לתורת הקבלה, ערך ישראל. והרעיון כמובן שישראל או למעלה או למטה, לא, ידוע כבר, הסיפורנו אומר, אנוכי נותן לשבחם ברכה כללה, ישראל זה או שחור או לבן, אין אפור בישראל. כלומר שהם תלויים בקדוש ברוך הוא בתורה ומקיימים תורה, אור לעולם, לא מקיימים חושך. כל הזמן שמעניין זה גם, יחד עם זה כתוב בספרים, שסוד ישראל, כלומר הסוד של המסוד שלהם זו התורה, כן? ששש מאות אחד עשרה בזה תורה. אם כן, דברים מעניינים, גימטריות וצירופים. בכל זאת, נקווה שגם יש בזה קצת תקווה, וזה מה שרואים בטבלה. חיפשנו בספר דברים, שזה כנגד, ידוע כנגד האלף שלנו, כמובן, כך אומר הגאון בווילנה, כל בספר דברים, איי, ומה שמוצאים, מה שמוצאים פה זה את הפגישה הכי טובה של שחיתות, למשל, ישראל. אתם רואים פה שחיתות, ממשל וישראל, כלומר שחיתות ישראל, פגישה טובה, וממשל, שחיתות ממשל ישראל. כן, מה עוד רואים פה? רואים פה גם שיש בזה תקווה. ממש מופיע פה משיח, השם אלוקיכם. מופיע בן ישי בהגבלה, אבל מה כתוב פה? שמור את כל חוקותיו ומצוותיו. כן, שמור את כל חוקותיו ומצוותיו. ויחד עם זה פסוקים מאוד משמעותיים גם, ושמרתם את המצוות והחוקים, ואת המשפטים אשר מצווה לעשותם. ועוד פעם פסוק, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם. היום אז אפשר לראות מה קורה לצערנו. בכל זאת, מה שמאוד מעניין באמת, וזה מצא כתוב בספרים, שמצבים קשים לישראל, לא רק מבחינה גשמית, גם מבחינה רוחנית, יביאו, דווקא הם יביאו לגאולה. הבינו תמיד, מה שמאוד מעניין זה מוזיקה, אנחנו עוסקים קצת במוזיקה, כתבנו ספר מוזיקה וקבלה, והבאתי מה שמאוד מעניין, שמוזיס הרבי, ידוע, הניגודים של מוזיס, זה מוזיקאי הגדול, והוא מביא שם לימוד מוסרי מהמוזיקה, מהסולם המוזיקלי. מה קורה במוזיקה? שיורדים דו סי לסול, דו, כן, מי שיורד מדו סי לסול פס, מרא, שמגיעים לרא, אז עוד פעם, דו, סולם חדש. אמנם זה למוך, אבל זה סולם חדש, אומר שיורדים שבע יפול צדיק וקם, כן, שנופלים ושנופלים, בסוף מוכרחים לקום, כלומר אי אפשר לרדת איתה. בכל מצב כזה, שממש כל יום ויום, גלים שחיתויות, כן? לא לכל מי שאומרים שהוא מושחת הוא מושחת, כמובן, אין לזה שום משמעות. נראה מושחתים המתאים רואים שם, אפשר להיות באתר הזה, רשימה שלמה. בכל זאת, מה שמאוד מעניין זה באמת בהופעה הזאת, כן, הופעה, גם הופיע חיוב. גאולה, יש לנו אפילו גאולה פעמיים, אני יש גאולה מקבילה, גאולה מגביחת ועוד גאולה. מאוד מעניין. כן, כנראה שבאמת, מקווה שיהיה לנו גאולה שלמה, לטובה, ברגע
שמת נחזור בתשובה, נקיים את המצוות, אז אליהו ומשיח, השם אלוקינו יבוא, ויגאל אותנו מהמצבים, ממש המצבים הקשים ביותר שנמצאים בהם בימים אלו, רק מבחינה ביטחונית, גם מבחינה רוחנית, חילולי שבת, פגיעה בסניות ובתורה, אז הולך ביחד, ידוע. כן, שפוגעים בתורה, אם בחוקותי תלכו, הכל הולך טוב, אם לא, עזרים את הסכנות שעומדות לישראל, שלא קל ולא פשוט להינצל בהם, למרות ההכרזות החגיות של שר הביטחון ליברמן, כן, אנחנו ננסח, זה לא, כמו שהוא רצה את זה לחסל כבר את הנייה, כן, זה לא כל כך קל. מה שכן צריך זה לשמור את המצוות, לקיים את המצוות, ואז נזכה לבן ישי, ואז נזכה למשיח השם לוקחה, שלום, שלווה, בארץ ובעולם כולו.